אפרופו לעשות כסף מהר, יש משהו שבעולם הזה מאוד מזכיר לי את כל המניות פני סטוק. כל המניות האלה שעולות 10 סנט, 20 סנט, חצי דולר, ואז בן אדם אומר, איזה מגניב, אני אקנה מניה בחצי דולר, היא תעלה לדולר או תעלה לשני דולר, נכון? נשמע פשוט, פשוט, מחצי דולר לשני דולר, וכבר אני עושה פי 3, פי 4 על הכסף, ושוכחים שאחרי זה זה גם מתרסק. אותו דבר אני רואה במטבעות הדיגיטליים. יש איזשהו נהירה של משקיעים שלדעתי לא מבינים מהחיים שלהם מה הם עושים, והולכים לכל המטבעות האלה שעולים 0.01 דולר, ואז הם אומרים, אוקיי, יעלה בכמה סנטים, עשיתי כמה מאות אחוז על הכסף. איך אתה מתייחס לדברים האלה? מבחינתי, זה קשקוש אחד, המחיר הזול זה ממש מקום להטעיה, זה לא מקום נכון להשקעה. קודם כל, תנתקו את המחיר של השער. אתה לא קונה מחיר של שער, אתה קונה כמות של מטבעות, שאתה מקציב לעצמך את הסכום שאתה רוצה לקנות בו, הרי אתה ממיר מפיאט לקריפטו, או מקריפטו לקריפטו, תלוי, יכול להיות לך USDT שזה דולר דיגיטלי, ויכול להיות לך ביטקוין שממנו תמיר, או איתריום, או כל מטבע אחר. וכשאתה עושה את זה, אתה בעצם מקציב לך מה סכום המטבעות שאתה רוצה לקנות, בסופו של יום. אז זה שהמטבע עולה 0.0001, ואני אומר, יהיה לי הרבה מטבעות, בסופו של יום הכנסת סכום להשקעה, והסכום הזה יכול לעלות ויכול לרדת, וזה מאוד מאוד ספקולטי. אז מה שאתה אומר, הסכום הנמוך מפתה לא רלוונטי. ממש לא, ממש לא. מטבעות, רוב המטבעות התחילו בכמה סנטים וקפצו במחיר שלהם וירדו אחרי זה. אנחנו זוכרים את סיפור מטבע הדיונון. Yeah.